קשה לי להגזים בחשיבות של כמה אני יכול לקרוא לזה טיפול, אבל מה שאני חוויתי זה את הליווי של אומנות בכל התהליך הרפואי, במהלך אשפוזים של הבת שלי, וגם מאז תחילת המלחמה. אומנות יש לה איזה אופן שהוא של ריפוי, של ריפוי, התמודדות עם קשיים, עידוד, נחמה, ובמצבים קשים של טראומה, של פציעה, לאומנות יש איזה אופן ריפוי שקשה להגזים בו. אני ראיתי את זה כשהבת שלי עברה ניתוח השתלת כבד, ולפני כן גם הייתה לה מחלה נדירה, והאומנות ליוותה את כל התהליך הזה, מאוד מאוד עזרה בטיפול, והייתה אפילו חלק מהטיפול עצמו, כי הבת שלי ציירה ציורים שהיו בהם דגים בתור כאבים, וזה היה חלק מהטיפול. אני בעצמי, מאז תחילת המלחמה, מצייר גלויה יומית, והגלויות האלה אני רואה על פי תגובות של אנשים, על פי כמה שזה מופץ בכל הארץ, על פי אנשים שנפגעו שכותבים לי, אני רואה את החשיבות שלהם, את החשיבות של אומנות, ואני רואה אותה גם החוצה וגם פנימה, גם החשיבות של זה כלפי עצמי. אז בעיניי זה שתהיה מחלקה, או זה שיהיו מטפלים באומנות, צריך לעודד את זה ולתקצב את זה בכל אופן שאפשר, כי קשה להגזים בחשיבות של זה. ואנחנו עכשיו חברה פגועה ופצועה ואחרי טראומה, וזאת הדרך שהרבה פעמים היא יותר יעילה מכדורים. היא מרפאת והיא מנחמת, וצריך לתת לזה את כל תשומת הלב וכל המשאבים.